שלום וערב טוב לכולם. אנחנו נפתח בלימוד של ספר דניאל, שזה למעשה אחד הספרים הכי סתומים בתנ"ך, גם מבחינת התכנים שבו וגם מבחינת השפה. הרבה מהפרקים של ספר דניאל כתובים בארמית, חלק בעברית, אבל יש הרבה פרקים בארמית, וזה מה שגרם שלא הרבה ילמדו את ספר דניאל על אף הסודות הגדולים שתמונים בו. אנחנו ניכנס ללימוד ברובד של הפשט של הדברים, אבל גם בפשט יש הרבה סודות, הרבה ידע במה שנוגע לעתיד. יש כאן כמה נבואות עתידיות, חזון שנבוכדנצר חלם בחלום, ודניאל הסביר לו את כל ההיסטוריה מאז זמנו ועד אחרית הימים. זה החלום הכי ארוך, נקרא לזה, אמנם לא ארוך בתוכן שבו, אבל מבחינת ההתפרסות של פשר החלום, מתקופתו של נבוכדנצר, שחריב את בית המקדש הראשון, לראשונה לאחר שעם ישראל בארץ ישראל יוצא לגלות, ועד אחרית הימים, עד ימות המשיח. לאחר מכן, דניאל עצמו מקבל חזון יותר מורחב, יותר עמוק. החזון של נבוכדנצר נקרא חלום הצלם, חלם על צלם שראה, כמו שנראה בפרק שני, ובפרק זין נמצא החזון של דניאל עצמו, חזון ארבע החיות, שבו הוא רואה את ארבע המלכויות ששלטו כאימפריה כללית על כל העולם, עם השלכות גדולות לעם ישראל, עד שבסופו של דבר הוא רואה את המלך המשיח, את תקופת בית המקדש, מדבר על תחיית המתים, ואפילו נותן תאריכים. רק התאריכים שהוא נותן הם סתומים מאוד. תאריכים שיש לשבת ולחשב את הקץ, להבין את פשר המספרים, ועל כך כבר אמרו חז"ל, טיפח רוחן של מחשבי קיצים, לכן אנחנו לא ניכנס לפענוח של התאריכים שנמצאים, אפילו פי שכל אחד יכול לנסות לעצמו לפענח, אבל טיפח רוחן, אמרו חז"ל, מכיוון שאדם שמפרש את הקץ, מגיע לתאריך מסוים וטעה בחישוב, יכול להטעות את האחרים, לבלבל אותם. זה מזווית אחת, יש זווית נוספת. יש תאריך שהוא קבוע בכל מקרה, כלומר, כשמגיע הזמן הזה, יש גאולה, משיח, בית המקדש, ויש תאריך שנקרא אחישנה. אחישנה, כלומר, אזרז אותה. יש בעיתה בזמנה, הזמן שהוא נקבע מראש, ויש אחישנה, אזרז אותה. התאריך של הזירוז הוא תלוי במעשיהם של ישראל עם תחנות יציאה. תחנות יציאה, פירושו של דבר, שנים המסוגלות לגאולה. יש שנה שמבחינה סגולית, יש יותר שפע רוחני שיורד לעולם, ואז יותר קל לצאת מהגלות. כמו למשל, בין חודשי השנה כתוב שבניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל. אמנם הגאולה יכולה להיות גם בזמנים אחרים, משיח יכול לבוא בכל יום, אבל בניסן יש שפע מיוחד של גאולה, העוצמות הרבה יותר גבוהות, ההשפעה תהיה ברמה אחרת. ניסן זה זמן שיורד שפע של גאולה לעולם, כל שנה בחודש ניסן. גם בשנים, כמו שבחודשים יש זמן המסוגל, גם בשנים יש שנים המסוגלות לגאולה. דבר שכל אדם יכול אמנם לפענח את התאריכים הכתובים, הוא יכול לקלוע על פיהם לאחד התאריכים המסוגלים לגאולה, ובכל זאת, משיח לא יבוא באותה שנה. למה? כי נכון, זה תאריך המסוגל, אבל תאריך המסוגל לגאולה הוא תלוי במעשים שלנו, במעשיהם של ישראל. ואם אנחנו לא ראויים, חולפת השנה ואין גאולה. ואז מה קורה אם הוא מפרסם את אותו תאריך? והוא אדם שמאוד נחשב, שמבין מה שהוא מדבר, יכול להיות שהוא צודק, שהוא קלע לאחד התאריכים, אבל הוא מטעה את כולם. כי מביא את האנשים למצב שיאמרו שכנראה הכל לא רציני. אם אמרו לנו שבשנה פלונית יבוא משיח, והשנה חלפה ומשיח לא בא, אז האמונה בביאת המשיח הולכת ופוחתת. כלומר, אחת משתי תקלות יכולות לצאת על ידי האדם הזה. או תקלה אחת שהוא בכלל טועה בפענוח, או גם אם הוא צדק והוא קלה לאחד התאריכים המסוגלים לגאולה, עדיין יכולה לצאת טעות מהדבר, כי הכל תלוי במעשיהם של ישראל באותה תקופה. אז אנחנו נגיע, גם נראה את הפסוקים האלה שנאמרו עם החישובים והחשבונות שנאמרו על תקופת אחרית הימים, על תקופת הגאולה, אבל בזה אנחנו לא ניכנס לחשב את הקץ, כל אחד יוכל לשבת ולבחון ולבדוק בעצמו, אבל אנחנו נתחיל את פרק א', התאריכים נמצאים בסוף דניאל, בפרק י"ב, אנחנו נפתח היום בפרק הראשון. אנחנו נקרא את הפסוקים עצמם ונבאר אותם, למי שיש ספר כדאי שיפתח
ויראה את הדברים מבפנים. יש הבדל גדול בין אם לומדים את הדברים מתוך הכתב או רק שומעים בעל פה. יש פתגם שהיו אומרים תמיד חכמי ישראל, אותיות מחכימות. כשאתה קורא מתוך הכתב זה מחכים יותר, אתה מבין יותר. גם הצופים בבית, כדאי למי שיש תנ"ך בבית לפתוח ספר דניאל פרק א', ואנחנו נתחיל בביאור הדברים. כמו שהזכרנו, יותר נתמקד ברובד הפשט, רק כדי להבין ולקבל תמונה של פרטי המאורעות כפי שמפורטים לנו בפסוקים. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים ויצר עליה. למעשה המצור סביב ירושלים היה בעשרה בטבת, יום עשרה בטבת קמים עם ישראל, מביטים מעבר לחומות, רואים את הצבא הבבלי ששם מצור על ירושלים. ויתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה ומקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו, ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. ירושלים נופלת בידי נבוכדנצר מלך בבל, הוא שורף את בית המקדש, טובח, הורג המונים, ואת שארית הפלטה מוריד איתו לבבל, לגלות בבל. זוהי הגלות הראשונה, הגלות של 70 שנה, לאחר שעם ישראל יצא מארץ מצרים, נכנס לארצו, הקים ממלכה, מדינה, בית מקדש. עם ישראל יוצא לגלות בבהלה גדולה. לא יודעים מה יהיה, האם אנחנו נחזור לארץ ישראל, האם איבדנו את המדינה שלנו לנצח. ובאמת הנביא ירמיה שלח והודיע להם, לגולים שהיו בבבל, שלמלות לבבל 70 שנה, פקדתי אתכם. כלומר, יש כבר הבטחה מלמעלה שבסיום 70 שנות הגלות, אתם שוב תחזרו לארץ ישראל. ובאמת כך היה. במרוצת ה-70 שנה האלה, בבל, שהייתה מעצמה אדירה, בתחילה מלך נבוכדנצר, לאחר מכן בנו אביל מרודח, לאחר מכן בלשצר, שיש אומרים שהיה בנו השני, יש אומרים שהיה נכדו. בזמן בלשצר, קרסה האימפריה הבבלית, כפי שנראה בהמשך, בפרק ד', יד יצאה וכתבה על הקיר במשתה שם, מנה מנה תקל ופרסין. כורש ודריווש, שהיו מלכי פרס ומדי, כבשו את בבל, והם הפכו להיות המעצמה הגדולה. פרס הפכה להיות האימפריה הפרסית הגדולה. באותה תקופה, עם השנים, מלך החשברוש, לקראת סוף ה-70 שנה של גלות בבל, היה נס פורים. מרדכי, אסתר, המן, שביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, בסופו של דבר הגזרה התבטלה. כורש השני, שהיה בנם של החשברוש ואסתר, הוא זה שנתן הוראה לבנות את בית המקדש, עלו לארץ ישראל, בנו את בית שני. אמצע ימי בית שני, פרס נפלה, האימפריה הפרסית קרסה. אלכסנדר מוקדון, מלך יוון, הוביל את יוון, שהייתה מדינה קטנה, הפך אותה למעצמה. הוא זה שהכניע את הצי הפרסי במלחמה המפורסמת, שעד היום לומדים את השיטות של אלכסנדר מוקדון בבתי ספר למלחמה, בגאונות עצומה. הצי הפרסי היה נחשב בלתי מנוצח, אבל הוא הצליח להטביע את האוניות, להכניע את האימפריה הפרסית, ויוון עלתה לגדולה. לאחר מותו של אלכסנדר מוקדון, התחלקה מלכותו בין כמה מלכים, אף על פי שהוא מת צעיר, אף אחד לא יכל להיכנס לתפקיד הגדול, הנעליים הגדולות של אלכסנדר מוקדון. ובהמשך, אנטיוכוס, שהיה בסוריה וקיבל את השלטון גם על ארץ ישראל, גזר את אותם גזרות על הרוחניות של עם ישראל, לא כמו אמן שהיה דומה להיטלר, ביקש להשמיד את הגוף של עם ישראל, לא רצה לראות דם יהודי בעולם. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. היטלר הוציא להורג אפילו כמרים, אם הסבא היה יהודי. לא רצה לראות את זרע ישראל בעולם. אנטיוכוס לא היה כזה. לא אכפת לו שיש כאן יהודים, התרבות היהודית הפריעה לו. הוא לא רצה את הרוחניות של עם ישראל. גזר שלא ילמדו תורה, שלא ישמרו שבת, שלא יקיימו את המצוות. יהודה המכבי ואחיו, שהיו קבוצה של בחורי ישיבות, הבנים של הכהן הגדול, סגרו את הספר, יצאו למלחמה, אף על פי שהיו מעטים, ראו שיש כאלה עם אופי חלש וחוסר ידע בתורה, ונופלים, מתייבנים לאט לאט. יצאו להילחם במעצמה היוונית, שלח נגדם פילי מלחמה, והסיפור ידוע. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא נתן את הרבים ביד מעטים, את הגיבורים ביד החלשים, ועל כך אנחנו חוגגים את נס החנוכה. לאחר יוון, רומא הפכה להיות המעצמה הגדולה, והיא זו שהחריבה את בית המקדש השני, והוציאה אותנו לגלות של 2,000 שנה. במרוצת 2,000 השנים האלה,
רומא שהייתה אלילית, היו עובדי אלילים, הפכה להיות נוצרית. קצת לאחר חורבן בית המקדש, הקיסר קונסטנטינוס, שהיה הקיסר של רומא באותה תקופה, לפני מותו העביר את כל האימפריה הרומאית לדת הנוצרית, הוא הפך את הנצרות לדת השלטת. הרי בתקופת החורבן נולדה הנצרות בכלל, אז נולד מייסד הנצרות, וכך רומא הנוצרית היא זו בעצם שעשתה הרבה צרות לישראל במשך 2000 שנות גלות. כלומר, לא רק החריבה את בית המקדש והוציאה אותנו לגלות, אלא ידוע, 2000 שנה עם ישראל סבל משמדות, פוגרומים, הכל בשם הצלב, עלילות דם, אינקוויזיציה, טבח מחריד, מסעי צלב, דברים קשים מאוד, קהילות שלמות שנשרפו ונשחטו במסעי הצלב. לאחר 2000 שנות הגלות האלה, עם ישראל עולה לארץ ישראל, והנה כאן, די בסדר, המצב של עם ישראל הוא די בסדר עם הנוצרים, וחזית חדשה נפתחה, דווקא עם המוסלמים. 2000 שנה כמעט לא היו לנו צרות עם המוסלמים. פה ושם, קצת חיכוכים, אבל בסך הכל עם המוסלמים, עם ישראל הסתדר די טוב. עם ישראל עולה לארץ ישראל, ודווקא כאן המאבק מתחיל עם האסלאם, דברים שנצפו מראש, מערכו כבר כותב את הדברים, שבאחרית הימים עם ישראל ייאבק דווקא עם בני ישמעאל, עם המוסלמים. זו ההיסטוריה בקצרה מאז נבוכדנצר מלך בבל ועד זמננו. ויתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו, ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. כלומר, את כלי בית המקדש, כלי זהב, הכניס לבית האוצר של העבודה זרה שלו. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסיו, להביא מבני ישראל, ומזרע המלוכה ומן הפרטמים, ילדים אשר אין בהם כל מום, וטובי מראה, ומשכילים בכל חוכמה, ויודעי דעת, ומביני מדע, ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך, וללמדם ספר ולשון כסדים. נבוכדנצר נותן הוראה לאשפנז, אשפנז רב סריסיו, פירוש המילה רב בארמית, שר. הוא היה השר שאחראי על כל משרתי המלך, על כל הסגל המלכותי. והוא אומר לו, תאסוף לי מבין היהודים צעירים. הוא ידע שלעם ישראל יש פיקחות מיוחדת, יש חוכמה מיוחדת, יוכלו לתרום הרבה למלוכה, אבל הוא לא רצה לקחת מהמבוגרים. המבוגרים נושאים בליבם את כל הטינה והשנאה למי שטבח בבני עמם ושרף את בית המקדש. ביקש להביא מהילדים, הם לא זוכרים כל כך, ואני אטפח אותם, אשקיע בהם, נלמד אותם ספר, כלומר כתב ולשון כסדים, גם את השפה הכסדית, שזו הייתה השפה הרשמית של בבל, והם התפתחו במשך השנים האלה, נלמד אותם חוכמה וידע, כל גינוני המלכות, דפוסי התנהגות, כלכלה, ביטחון, כל מה שצריך, ומבין כל המספר הגדול של הילדים שיבחרו, ואומר להם, תבחרו רק כאלה שעונים על הדרישות, שאין בהם מום, טובי מראה, משכילים בכל חוכמה, יודעים דעת, מביני מדע, כלומר עם פוטנציאל גבוה, IQ גבוה, תבחרו מביניהם, תבחנו, ואני אשקיע בהם, ומתוכם אני אבחר בודדים שהם ייכנסו לפמליה המלכותית שלי. פסוק ה', וימן להם המלך דבר יום ביומו, מפד בג המלך, ומיין משתב. כלומר, התזונה שלהם הייתה מהמטבח של ארמון המלכות. מה שהמלך אוכל, גם הם יאכלו. ומיין משתב, אותו יין משובח שהוא שותה. ולגדלם שנים שלוש, במשך שלוש שנים יהיה הקורס הזה, ומקצתם יעמדו לפני המלך. רק חלק מהם יעמדו לפני המלך, כלומר, ייכנסו לתפקידי שררה במלוכה הבבלית. ויהי בהם מבני יהודה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. מבין כל אלה שנכנסו לאימון הזה, היו ארבעה משבט יהודה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, כמו לכולם, החליפו להם את השמות לשמות בבליים. וישם לדניאל בלצ'צר, לא כמו בלשצר בלי תת, כאן בלט עם תת שם, בלט שצר. בל בארמית, בכסדית, זה שם האליל שלהם. הם היו עובדים את האליל בל, לכן גם בבל נקראה על שם בל, מלבד ששם בלל השם את שפתם, וייתכן שאדרבה, בגלל שבלל השם את שפתם ונקראו בשם בבל, מזה לקחו את השם לאליל בל. לא ברור שם מה קדם למה בדיוק. אבל העבודה זרה שלהם נקראת בשם בל. יש גם עדויות, מסמכים היסטוריים,
ששם הפולחן שלהם היה בל. פירוש המילה צ'צר בקסדית, חוכמה. בל צ'צר, כלומר, חוכמת בל. כביכול שלאדם הזה יש חוכמת אלים. זה פירושמו של דניאל. ולחנניה שדרך, ולמישאל משך, ולעזריה עבד נגו. כל שם כזה מזווית אחרת, שבח ומחמאות, שהם אלה שיהיו חכמים גדולים, וכמובן כולם קיבלו שמות כאלה. וישם דניאל על ליבו אשר לא יתגאל בפדבג המלך וביין משתיו. דניאל החליט שהוא בשום אופן לא יתגאל, כלומר לא יתלכלך, בפדבג המלך, עד כמה שהאוכל הזה מרשים ומפתה וטעים, מארמון המלוכה של נבוכדנצר, אבל אני לא שותה את היין שהוא יין נסך, אסור לשתות יין של נגע בו גוי, ולא פת וכל המאפה שיש שם עם הבישולים וכמובן הבשר, ויבקש משר הסריסים אשר לא יתגאל. פנה לשר שאחראי על כל המערכת שם, אני לא רוצה לאכול את האוכל הזה. ויתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. הוא התייחס אליו בכבוד, אבל סרב. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם ואת משתכם. המלך הוא זה שנתן את התפריט, הוא קבע מה אתם תאכלו, כי הוא רוצה לראות אתכם בריאים, רעננים, חזקים. ואני מפחד ממנו. אשר למה יראה את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. הוא יראה שאתם לא נראים כמו אחרים, ואני אקבל את כל הטענות. ואצל נבוכדנצר, אם רק יראה שמישהו כאן לא נראה טוב, ולדעתו אני אשם בכך, וחייבתם את ראשי למלך. רואים כבר את האכזריות שהייתה לנבוכדנצר, עד שכולם היו מפחדים ממנו, שעל בעיה קלה, היה מוציא להורג. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. הוא ראה שהשר הגדול, הממונה, לא מוכן לשמוע, אז הוא פנה למלצר, יש את השולחן שארבעתם יושבים על השולחן הזה, פנה למלצר שאחראי על השולחן שלהם, רואים שהמילה מלצר היא מילה ארמית, עוד מאז היו משתמשים בה. והוא אומר לו, נס נא את עבדיך, תנסה את עבדיך ימים עשרה, במשך עשרה ימים, ויתנו לנו מן הזה רועים ונוכלה, ומים ונשתה. תנסה אותנו עשרה ימים, תן לנו לאכול זרעונים, קטניות, דברים שהם אין בהם בעיה של בישולי גויים, דברים חיים שלא לא חייבים לבשל אותם, ואני וחבריי נאכל רק מאלה. ומים ונשתה, לא צריך יין, מספיק מים. ויראו לפניך מראינו, ומראה הילדים האוכלים את פת בג המלך, וכאשר תראה עשה עם עבדיך. הוא אומר לו לאחר עשרה ימים, תבדוק איך אנחנו נראים, המראה שלנו ביחס למראה הילדים האוכלים את פת בג המלך, וכמו שתחליט, ככה תעשה. וישמע להם לדבר הזה, וינסם ימים עשרה. ומקצת ימים עשרה נראה מראיהם טוב ובריאה בשר מן כל הילדים האוכלים את פת בג המלך. לאחר עשרה ימים התברר לא רק שהם לא נראים כחושים וחלשים ביחס לאחרים, אפילו נראים טוב יותר מאחרים. גם עשיית הדשמיה, שהם התמסרו לעניין, וגם היום יודעים שהתזונה שיש בקטניות, יש הרבה מרכיבים שיש בבשר וכדומה שנמצאים בקטניות. כלומר, אדם יכול לקבל הרבה בריאות אפילו מקטניות והדומה להם. אבל כאן הם נראו אפילו יותר טוב מאחרים. היה להם גם תעשיית הדשמיה שלהם, משמיים סייעו להם שיראו טוב. איך כתוב? בדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. ויהי המלצר נושא את פת בגם ויין משתיהם ונותן להם זרעונים. המלצר היה מרוצה מהמהלך החדש. את המאכלים שהיו מגיעים מארמון המלכות, מאכלים מפוארים, היה לוקח את כל זה לביתו, ולהם היה מביא מהבית את הזרעונים. והילדים האלה ארבעתם נתן האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. כלומר, המהלך הרוחני הזה שהם נקטו בו, שלא להתלכלך במאכלים האסורים, לא רק הועיל להם לעניין שיהיה מראיהם טוב ובריאים ו... לא יצטרכו לעבור עבירה, אלא גם מבחינת התבונה והחוכמה, נתן האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה. כל הארבעה היו מבינים בעומק הדברים הרבה יותר מכל הילדים האחרים. מוח צלול, מוח טהור, צלול, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. להבין בכל ספר וחוכמה זה המשותף לארבעתם, אבל דניאל קיבל מתנה נוספת.
לדעת איך לפענח חלומות, לדעת חזון, נעשה רוחני ברמות הרבה יותר גבוהות. מדוע הוא? מכיוון שהוא זה שיזם את הפנייה. חנניה, מישאל ועזריה נהנו מהטרחה שלו, ישבו איתו ואכלו, הם גם רצו את זה, לא רצו לאכול דברים מאסורים. מגיע גם להם. אבל הוא שיזם את הפנייה ולא ויתר, פנה לשר הסריסים, זה לא עזר, פנה למלצר, קיבל את התוספת הזאת של להבין בכל חזון וחלומות. פסוק י"ח, ולמקצת הימים אשר אמר המלך להביאם, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר. מקצת, הכוונה בקצה, בסוף, בסוף הימים, אשר אמר המלך להביאם, כלומר הסתיימו שלושת השנים האלה, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר. וידבר איתם המלך, עשה מבחן כללי לכל התלמידים שהיו שם, אלה שעברו את הקורס הגדול הזה, ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ויעמדו לפני המלך. מבין כולם לא נמצאו אנשים צעירים, כן, הם לא אנשים, הם צעירים, אבל אותם אנשים שהיו שם, אותם באיזה גיל שהם הגיעו, לא יודע אם זה נוער או בחורים, אבל ראה שלהם יש תבונה וחוכמה יותר מכולם. ויעמדו לפני המלך. הם נבחרו לעמוד לפני המלך, כלומר, להיכנס לסגל המלכותי. וכל דבר חוכמת בינה, אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. כשהם התייעץ איתם בענייני המלכות, ראה שהם יעצים עצות טובות פי 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. אלה היו פרופסורים, הדוקטורים של הימים ההם, חרטומים, היו לומדים באוניברסיטה, עד שמקבלים תואר של חרטום, זה היה כבוד גדול. היום כשיש למישהו כתב לא טוב, אומרים לו שכתב חרטומי מצרים. זה על שם כתב החרטומים שמצאו שם במצרים, רואים שהכל קשקושים וציורים שקשה להבין אותם. אז המילה חרטום הפכה להיות היום מקושרת למילה כביכול של לג, של גנאי. אבל בזמנם להיות חרטום זה פרופסור. זה המדען, המבין. המון העם במצרים לא יודע קרוא וכתוב. החרטומים היו מבינים קרוא וכתוב. זו הייתה אחת מהמעלות שלהם. ויהי דניאל עד שנת 1 לכורש המלך. דניאל היה שם בגדולה שלו, במלכות, עד שנת 1 לכורש המלך, כפי שנראה בפרקים הבאים, ובזה מסתיים פרק א' בספר דניאל.